אל פינתנו עושים את זה טוב יותר. אז בכל יום אנחנו מדברים ישראלים במדינה אחרת בעולם ומנסים להבין מה עושים שם טוב יותר. אם רק היינו מעתיקים, מייבאים את זה אלינו לישראל, החיים היו טובים, נוחים יותר. אז הבוקר אנחנו נוחתים בסינגפור, שם לא תאמינו, בקושי יש יתושים. איך? די פשוט. מקבלים כנסות על מה הם עומדים. מצטרף אלינו אביחי אלהרר, תושב סינגפור, אהלן. שלום שלום, בוקר טוב נסלי. מה? המעבר באמת היה חד, המעבר היה באמת חד, ואני מוכרח לציין שאני עלב איתכם בישראל ובצפון בה גדלתי. כן, אתה גדלת בתקופת הקטיושות, מה שנקרא. בהחלט, בגלל זה מאוד חשוב להגיד לי שעלב איתכם בישראל. תמשיך ליתושים. טוב, עכשיו תגיד לי רגע, מה אתה עושה שם בסינגפור? אני מדריך טיולים כבר שנה רביעית, סינגפור הנקודה החמה. הגעתי למכור בעגלות, כמו רבים וטובים. ונשארת כי התאהבת? זה תמיד הסיפור, ידעתי. בבקשה, כן. תמיד זה אנשים בסיפור, ויצא ככה שעשינו מבצע, היא קנתה ממני מוצרים, אז עשינו buy one get one, אני זה ה-get one, ככה יצא, ואחרי 5 שנים היא הסכימה להתחתן. היא עשתה עסקה טובה? שיעיד הנחתום על עיסתו. כן, כנראה שכן. טוב, אוקיי. בוא נעבור לעניין היתושים. צריך להגיד את האמת, בישראל יתושים זה מטרד לא מסכן חיים, אבל זה מטרד מציק מאוד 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 מאוד. הנה, כבר הקיץ עוד לא ממש הגיע והיתושים כבר כאן. בסינגפור מזג האוויר הוא הרבה יותר קשוח מהבחינה הזו שיש גשמים אדירים ורטיבויות בכל מקום, ויתושים אמורים היו לשגשג כמעט בכל פינה. אז איך זה שאין אצלכם יתושים? סינגפור אזור גשום מאוד על קו המשווה, ויש פה המון מים והמון גשם, אבל בשנות ה-60 עלה לפה לשלטון מנהיג בשם לי קואן יו, שהוא מכונה בן גוריון הסינגפורי, ואחד הצעדים הגדולים הראשונים שהוא עשה הוא להעביר את התושבים מבונגלוזים וכל מיני מבנים ארעיים לשיכונים, ממש כמו שעשו בישראל ממעברות לשיכונים. אותו דבר נעשה פה בסינגפור, וכשזה נעשה היו עוד צעדים של לנקות לייבש את הביצות. הבריטים שהגיעו לפה ב-1819 מתארים גם שתלו בסינגפור. אוקיי, גם הם שתלו את האקליפטוסים או שפחות? יש פה אקליפטוסים, אבל יותר בקטע של נוי. טוב, אבל היום, אוקיי, אז סינגפור מודרנית, ישראל מודרנית, אין יותר מעברות. אבל יש מים שנקבים בחצרות, בכבישים, בבתים. מה קורה בסינגפור? איך מונעים את היתושים? אוקיי, מה שקורה זה משהו מדהים, כי באמת אחרי שיורד מבול עוצמתי, יש שלוליות בכל מקום, אבל הפלא ופלא, כעבור חצי שעה, הכל מנוקז. יש תשתיות, יש ניקוז בכל מקום, וכמובן, ולאחרונה גם כן זה הוחמר ב-2025. אגב, לאחר שהיה קצת התפרצות של דנגי זה מחלה שמועברת על ידי יתושים, אז החמירו את החוקים לגבי מים עומדים, ומקפידים על זה אפילו בצורה יתרה יותר. יש כנסות, אם במקרה ויש התפרצות של דנגי באחת השכונות, אז יש פקחים שהם מגיעים לבתים, כמובן בתיאום מראש, ובודקים אם יש מים עומדים, וזה יכול להגיע לכנסות של $200-300 בבתים, דירות פרטיות, בדיור הציבורי או בבתים פרטיים שיש פה בסינגפור. האמת זה פחות בעיה בסינגפור בתים פרטיים, בעיקר דיור ציבורי פה. ואם זה אתרי בנייה או מוסדות, זה כבר יכול להגיע $3,000, $5,000. אנשים נכווים בכיסם, מה שנקרא. זה חתיכת קנס. ואנשים עומדים, תראה, יבואו ויגידו, גם בישראל יש קנסות על כל מיני דברים, אבל אף אחד לא אוכף, ואף אחד לא מפקח, ואחרי זה אתה מגיש ערעור, איך זה שבסינגפור הקנסות עובדים וגורמים לאנשים, מה שנקרא, לנקז או להעלים כל שלולית בחצר המשותפת שלהם? אז אולי אני אפתיע אותך, אבל במקביל לכנסות יש הסברה.
הרבה הסברה בתקשורת, כמה חשוב לנקז. לדוגמה, אצלי בשכונה היה מקרה של מישהו חלה בדנגי, שזה הקיצה של יתוש מסוים, שעושה בעיות קשות מאוד, לא עלינו מה שנקרא. ישר שלט בשכונה, יש מקרה של דנגי, שמרות, תקפידו על מה הם עומדים וכל הדברים האלה. זה בשכונה הסברה עם שלטים בכל בלוק, וגם בתקשורת מסבירים כמה חשוב להישאר נקיים ולנקד את המים, ככה שהכנסות מלווים בהסברה, ואנשים לא באמת עומדים לפני הכנסות האלה כי הם מקשיבים להסברה ההגיונית שיש בתקשורת. טוב, מה אצלכם בכותרות? מה פותח את החדשות אצלכם? אני הולך להפתיע אותך. איראן. בגלל העניין הכלכלי מן הסתם. בוודאי. זה בטח מקפיץ לכם את המחירים. והאזור פה באסיה כולו תלוי בנפט של האמירויות, של הקטרים, וכולם מדברים על העלייה ביוקר המחיה בכלל, שזו תופעה שעליה מדברים פה בסינגפור, ולאחרונה, בעקבות הבעיות במיצר הורמוז, דרך אגב, הממשלה מוציאה אפילו ואוצ'רים בשביל האזרחים, שיוכלו לקנות בסופרמרקט כתמיכה לנזקים הכלכליים. לא מוכר לנו. לא, זה מוכר באופן חלקי. לא, חלקי, כאילו לחלק מהציבורים. שמעתי שיש מזרים בישראל שמקבלים ואוצ'רים. יש. גם אנחנו שמענו על זה. טוב, חביבי, תודה רבה. אביחי. תודה רבה לך, נסלי, תבואו לסינגפור, המדינה הבטוחה בעולם, חשוב להגיד. זו מדינה שאפשר להגיד עליה, תלמיד עלה על רבו. כן. למדו הרבה מאיתנו הם לא ניצבים מול אותם אתגרים, אבל אין ספק שהם למדו רבות. למדו רבות. אתה רוצה להתייחס? מדינה מעניינת מאוד. אני חושב שמה שמעניין פה זה באמת, הוא מדבר על ההסברה. אבל יש פה אולי איזשהו משהו נוסף שהוא קצת ערבות הדדית. זאת אומרת, התפיסה שכל אחד דואג לטפל בחלקה שלו, ושלא תפריע לשאר, ואנחנו רואים את זה בחניות בישראל, על המדרכות, ואנחנו רואים את זה באלף ואחד מקומות. יש עוד עניין שקרוב למה שאתה אומר. כשהמדינה עצמה, בכל השטחים שבאחריות, דואגת לניקוז מלא, לטיפול מלא, כלומר המדינה מראה לאזרחים. אנחנו בכבישים, בדרכים, באזורים הציבוריים, לא תישאר טיפה אחת עומדת. זה מקרין גם משהו על האזרחים. אבל אין צריך להגיד לא. וביזור לרשויות המקומיות. לא. דווקא בזה, בתחום הזה, הרשויות המקומיות בישראל הם בעיקר מי שמתעסק בזה. אם עכשיו יש לך שלולית, העירייה תעשה את זה ולא המדינה. אבל אני אגיד לכם, התרבות כנסות בסינגפור, ואת זה צריך להגיד גם. בסוף, התרבות של המשמעת לא מתפתחת סתם. כנס שיש שם כמעט על כל דבר, ובסוף לדבר הזה... זה כנס כואב. זה לא סתם כנס. בדיוק, זה כנס. בישראל יש כנסות, אבל אין בדרך כלל מי שיתן את הכנסות. טוב, חברים, אנחנו יוצאים להפסקה.